נפנה למאזינה שמחכה לנו על הקו. בוקר טוב. בוקר טוב. עם מי אנחנו מדברים? שלום. מדברים עם עליזה מחולון. עליזה, בוקר טוב, שלום לך. הבן שלי חזר מאודו, והוא חזר מאוד מאוד מוזר. השאלה, מה אני עושה איתו? אוקיי. עליזה, בוקר טוב, את במצב לא פשוט. מתי הוא חזר? איך קוראים לילד? לילד קוראים שירן, והוא חזר לפני חודש. אוקיי. אני אשאל אותך, עליזה, כמה זמן הוא היה שם? 4 חודשים. והוא יצא אחרי הצבא, בן כמה שירן? לא, הוא בן 30. כלומר, קם יום אחד ונסע להודו? זו כבר פעם שנייה שהוא נוסע. אוקיי, אני אשאל אותך, עליזה, במה מתבטאת בעצם המוזרות שלו? כי הוא ילד גדול. הוא מסתגר כל היום בחדר. הוא לא נפגש עם חברים. כנראה שהוא מאשן שם כל מיני דברים שאני מריחה. אבל אני לא בדיוק יודעת לשים את האצבע על מה הבעיה. הוא היה גר בבית לפני שהוא נסע, או שהוא חזר עכשיו נהיה חלק מהבית? לא, הוא גר בבית גם קודם. אוקיי. ובנסיעה הקודמת שלו כשהוא חזר, לא הייתה התופעה הזו? לא. לא. אני אבקש אם את יכולה טיפה להרחיב יותר, טיפה לנסות לתת לנו תמונה יותר רחבה, כי סך הכל ממה שאת מתארת מאוד קשה לי כרגע להתייחס. הוא חזר. בהתחלה הוא היה יורד, היה אוכל בוקר, צהריים, ערב עם המשפחה. כרגע הוא בקושי אוכל פרי או איזה ירק במשך היום, ומסתגר יום שלם בחדר. לפעמים אני שומעת מוזיקה צעקנית, לפעמים לא. רוב השעות הוא ישן. אוקיי. תראי, הרצון של אנשים צעירים לחוות ולהכיר ולהתנסות בכל מיני דברים, לפעמים לוקח אותם למקומות רחוקים, ולפעמים גם לוקח אותם רחוק מעצמם. אז הייתי מתחיל אולי בזה שאני מקשיב לקול שלך, ויש מעין תחושה כמעט כאילו, האם אני אשמה במשהו? אז הדבר הראשון שהייתי רוצה לומר לך, בתור האימא, זה שאת מתקשרת ורוצה לעזור, זה הדבר הכי נפלא. זה אהבת אם אמיתית של רצון לתמוך ולחזק, ובאמת באמת אין לך מה להרגיש לא טוב. אז האם הוא הפך לאלים? האם הוא מתנהג בצורה שפוגעת באחרים? לא, אבל לא ניתן להוציא אותו מתוך הבועה שהוא נמצא בה. אוקיי, ועד כמה שאת יודעת, לפני שהוא נסע, הוא לא צרך חומרים כימיים, הוא לא עישן, סמים, סמים קלים? יכול להיות שעישן קצת גראס אולי מדי פעם, אבל זה לא היה עם התופעות לוואי שיש היום שהוא מסתגר בחדר ימים שלמים ולא יוצא. אוקיי. תראי, מניסיוני, יש תופעה ש חוזרת על עצמה כשאנשים מנסים חומרים קצת יותר חזקים. אני לא אומר כמובן שזה המקרה פה, אבל יצא לי לפגוש לא פעם הורים שמביאים נער, נערה, בדרך כלל סביב גיל ה-20 פלוס, וכשאנחנו מתחילים שיחה, אנחנו מגיעים לנקודה שהם השתמשו בפטריות, פטריות של הזיות. אז אני שוב אומר, אני לא יכול לומר בוודאות, אבל יש בהחלט אנשים ששימוש חד פעמי, אחד, בחומרים שגורמים להזיות, חומרים הלוצונוגנים, יוצרים דפוס במוח, כלומר מספיק פעם אחת לעשות שימוש בחומרים הללו, ואנשים ממש משתנים. אנשים אומרים, זה לא הילד שלי, זה לא הילדה, זה לא מי שנסע. הם חזרו אחרת. אז מהתיאור שלך, אם היית אומרת לי,
שהוא ממשיך לצאת והוא מבלה עם חברים ומסיבות ו... תופעה שהיא יותר קשורה רק לאישון של סמים קלים, הייתי אומר, ייתכן. אבל התיאור שאת מתארת, יכול להיות שיש פה משהו נוסף שדורש בדיקה. את איתי, אליזה? כן, אני איתך. אתם מטפלים בזה? התחום הזה, אני הייתי יותר ממליץ להגיע לרופא המשפחה, להגיע לתחום של... בדיקה וייעוץ עם אולי קופת החולים, ואולי יותר לכיוון הפסיכיאטרי. אוקיי. כי מאחר ומאוד קשה לדעת מהתיאור שלך מה בדיוק העניין, כדאי לנסות לברר את זה, ושיהיה הרבה הרבה בהצלחה. זה בטח לא מצב שהוא פשוט. אני רוצה להודות לך שעלית לשידור ושיתפת אותנו, כי זה לא פשוט, זה לא קל, זה כואב וזה אהבת אם אמיתית. אז תודה רבה, אליזה.